רבנו נחמן בן שמחה בפגה למד אותנו בתורה סמך א', רבי רבנו מעידרא חדי רבי שמעון, רבי שמעון שמח, חדי זה נקרא שמח, ואמר השם שמעתי שמעך יראתי. לכאורה יש פה, הוא שמח, הוא מביא פסוק על יראה. אני צריך להביא פסוק על שמחה, על אהבה. אז איך הוא... אז אנחנו לא יודעים דעת חרן אותי להסביר. שרק שמי שיש לו יראה יכול לשמוח. למה? קודם כל בהסבר הפשוט. כשאדם יש לו יראת שמיים, ירא מהשם, אז הוא לא מפחד משום דבר בעולם. שום דבר, אין לו שום יראה חיצונית. אנשים פחדים, אולי יקרה להם מחלה כזו, אולי יהיה להם דבר כזה, אולי יעבור כזה דבר. כל מה יש להם פחדים. מי שיש לו יראת שמיים, אין לו שום פחד משום דבר. משום דבר, אין לו שום כל היראות החיצוניות, כל היראות הנפולות לא שייכות אצלו, כי יש לו יראת שמיים. ומאיפה באים כל העצמויות והבדיקות והפחדים? מהיראות הנפולות. מזה שזה, בגלל שהוא לא מפחד מהשם, איך אומרים, מי שמפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. ומי שלא מפחד מאחד, מפחד מכל אחד. צריך לעשות על זה שיר אולי. מי שמפחד, נעשה לו איזה שיר, לא? טוב, רעיון טוב, לא? טוב, אז קודם כל, הסיבה הראשונה, זה כבר, כי כל הצבויות, הדיכאונות, הפחדים שיש לאנשים, מאיפה זה בא? מזה שאין להם יראת שמיים. כי אדם שיש לו יראת שמיים, הוא חי את המציאות, שאין יסורים ללא עוון, הוא עושה כל הזמן, הוא ירא את השם, הוא עושה כל יום תשובה. כמו שאני כותב את התדבב, שמעלה את העיר על השושה, עושה תשובה כל יום. ואין לו שום פחד. הפחדים באים בגלל שאדם אין לו, הוא לא עושה תשובה כל יום. אז ממנה, אתה לא פחד מהשם, כי מי שפחד מהשם עושה תשובה. פחד מהשם. הוא יודע שיש דין ויש דניין, הוא יודע שאין העולם הזה לא הפקרות. לא תעשה תשובה, תשלם על זה. גם לא יכול, אף אחד לא טיפש לחשוב, לא הוא ייסע באור אדום ולא יקרה לו כלום. הם מטומטמים כאלה פה בשיעור, כן? מטומטמים כאלה עוד הם בשיעור שלנו, נכון? לא, הוא ייסע באין כניסה, באור אדום, לא, לא יקרה לו כלום. וזה בחוקים האלה אתה כן מאמין שיש דין ויש דיין ויש חוקים, אז מה, והחוקים של בורא העולם זה הפקרות? לא תעשה תשובה, תקבל עונש. רבי נחמן בעצם לימד אותנו שהשכר והעונש זה בעולם הזה. העונש הכי קשה שיש זה שאדם מפחד, יש לו פחדים, פחד, אולי יקרה לו ככה, אולי זה, והצבויות, זה העונש הכי קשה, העונש הנפשי, הנפש לבן אדם. ולכן אדם שעושה תשובה כל יום, כי הוא מפחד מהשם, מכבד את השם, הבבד, אז אין לו שום פחד, לכן זה סיבה ראשונה. דבר שני, כתוב, שמחה, מה זו עושה? שמחה שלו קשורה לתכלית, זו שמחה. זו שמחה רגעית שעוברת, תמיד אחרי התוגה, אחרי שמחה, שהיא לא מקושרת לתכלית. לכן אדלב, רק בגלל ששמעתי שמחה יראתי, בגלל זה הוא היה שמח. בגלל שהיראות היראה. אז מלא השמחה שלו היא תוצאה של יראת שמיים, לכן הוא שמח. טוב, זה באמת את הממרה. לא נצליח להסביר לכם את זה היום, כי זו תורה ארוכה מאוד, ואני לא מתכוון ללמוד את כולה. אני מתכוון ללמוד אתכם רק את הסעיף א'.
כי זה יסוד, הסעיף, ממש, זה הכנה הכי גדולה לקבלת התורה. כותב אדוננו ומורנו, רבנו, רבי נחמן, כותב, על די אמונת חכמים יכולים להוציא משפטנו לאור. עוד מעט נסביר. רבין מביא, מה שכתוב פתח אליהו נביא זכור טוב, שמשפט זה עמוד האמצעי. זה אמת. יש ימין ויש שמאל. כן? זה משהו לא נוטה, לא לימין, יודע בדיוק לקלוע למטרה. הרבי יסביר לנו מה הכוונה. אומר רבנו, היינו, כי כל הלימודים שאדם לומד, לומד תורה קדושה, כן, כבר לומד תורה קדושה, צריך שיקבל ויוציא מהם משפטי אמת. התורה זה לא לימודים של סתם לדעת, זה לא סתם, זה לא פילוסופיה השלום. לא לומדים, טוב, אני יודע תורה, נו מה? הלימוד, כל לימוד שאתה לומד, צריך שהלימוד הזה יוציא מהם משפטי אמת, שלא ממש, ממש יקבל וילמד מכל הלימודים שלומד משפטי הנהגות, שידע איך להתנהג הן לעצמו והן להרים שמתנהגים לפי דעתו, שאדם יודע, יודע להוציא מהלימוד איך להתנהג, שצריכים לחייך ולשמוע לעשות תשובה. הוא יודע מכל לימוד ולימוד, הוא לומד איך להתנהג. פה להיות סבלני, פה לוותר וכו'. סתם דברים כללים שיודעים יכול להבין אותם, אבל באמת, מכל לימוד אנחנו מוצאים, חסדי השם מוצאים, כל הזמן מוצאים, מזה איך, איך להתנהג בעולם הזה. אל לעצמו ואל מי שהולך לפי דעתו. אז רבנו מלמד אותנו שרק מי שיש לו אמונת חכמים יוכל, יוכל להוציא משפטי אמת ונהגות נכונות. למה? מה הקשר? רבנו מסביר לנו ככה, כיוון שמה זה אמונת חכמים? חז"ל לימדו אותנו לא תסור, חז"ל שאדם אסור לו לסור, אסור לו לסור ימין ושמאל, מדברי החכמים. אסור, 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 מה שהחכמים אומרים צריכים. אז מי שיש לו את העיני של אמונת החכמים, שהוא לא עשה לא ימין ולא שמאל, אלא שומע למה שהחכמים אומרים, אז יש לו גם כן את השכל, שגם כן כשהוא לומד תורה, לא יתבלבל בלימוד, לא לימין ולא לשמאל, אלא כלל המטרה. רק מי שיש לו אמונת חכמים יכול לומד מהלימודים שלו להוציא הנהגת אמת. רק מי שיש לו אמונת חכמים. ואם אדם לא, אז הבן אומר, או שהוא נוטה לימין, שפושו עושה יותר, מחמיר על התלמידים שלו יותר מה שהם צריכים להם, או שנוטה לשמאל שמקל עליהם ואפילו מעקם את זה, והם יכול אפילו להוציא ממש הנהגות הפוכות מהתורה, כמו שנלמד תכף, מי שאין לו אמונת חכמים. לכן יוצא שכל קבלת התורה תלויה באמונת חכמים. אי אפשר, אדם לא יכול לקבל תורה אם אין לו אמונת חכמים. הוא לא יכול לזכות ללכת, ללכת בדרכי התורה אם אין לו אמונת חכמים. עכשיו רבנו פה מחדש לנו חידוש עצום מאוד, שכל הרפואה של הבן אדם תלויה באמונת החכמים. כל הרפואה של הבן אדם, בואו נקרא לכם, כל הרפואה של הבן אדם תלויה באמונת החכמים. בואו נקרא לכם, אומר רבנו ככה, ש אבל כשפוגעים באמונת החכמים, רבנו אמר ככה, שמי שיש לו אמונת חכמים אז יוכל להוציא
משפטיהם רגות ישרות, בהינת משפט אמת, משפטי אמת, שנותן לא לימין ושמאל. אבל כשפוגעים באמונת חכמים, אז הנידון ביגיעת בשר, היינו במותרות. הגמרא בעירובין אומרת, איך נסביר לכם? הגמרא בעירובין דווקא א' אומרת, הנוהג על דברי החכמים נידון בצוער רותחת, כך כתוב בגמרא הקדושה. כמו שכתוב, ונהג הרבה יגיעת בשר. זאת אומרת, הגמרא אומרת שאדם, תכף נסביר לכם מה קורה, תכף. רבנו כותב, והוא מידה כנגד מידה. העונש, היית אומר, טוב, הוא לא הגע לדברי החכמים, אז נגיד שלא יודע מה יהיה, לא יהיה לו כסף, נגיד. לא יודע מה יהיה לו, לא, אומר, לא תחשוב, הכל מידה כנגד מידה. זה מדויק, למה? תכף נגיד לכם את העונש, רבנו יסביר לנו את העונש, ואת העבירה, העבירה שהוא לא הגע לדברי החכמים. אז מה הוא נענש? תכף נגיד לכם. כי הוא אינו מאמין בדבריהם של החכמים, הוא מנהיג עליהם, ודבריהם אך למותר. אצלו דברי החכמים זה מותר, מיותר, מותר. אז לכן, כנידון במותרות, מידה כנגד מידה. והבנו יסביר לנו. כשאדם אוכל ושותה, אם יש לו אמונת חכמים, הגוף שלו מברר את הטוב מהאוכל, את הנצוצות הקדושה מהאוכל, את האותיות שיש באוכל, את הנפשות שיש באוכל לתקן אותם. הגוף שלו מברר את הטוב וכל מקבל מזה חיות, ונבנה מזה המוח שלו, והלב שלו, וכל הגוף שלו. והמותרות יוצא החוצה. המותרות, שזה, שהוא לא צריך אותם, יוצאים החוצה. אבל כשאין לו אמונת חכמים, הגוף שלו, לא, אין לו בירור, לא מברר את הטוב מהרע, כן? ויוצא שהוא ניזול מהמותרות, מה שצריך לצאת החוצה, מזה נבנה המוח שלו, מהלכלוך שצריך לצאת את החוצה, הגוף שלו לא מוציא, וזה עולה למוח שלו, לכן נהיה לו מוח עקום. רבנו, כך כותב רבנו הקדוש, אומר רבנו ככה, כן נדון מידה כן מידה, דברי החכמים הם למותר אצלך? מותר? אצלך? אתה תהיה נידון במותרות. וכל המשפטים הם מן המוח. כל המשפטים איפה באים? מהמוח של הבן אדם. כמו שכתוב על שלמה המלך, ויראו מפני המלך, כי ראו כי חוכמת אלוקים בקרבו, לעשות משפט. ראו את זה. והמוח הוא לפי המזון. המוח של הבן אדם לפי המזון. כשהגוף נקי, אז המוח ברור. כי המוח, הרי אדם כל הזמן, אדם כל הזמן, מתחלפים תאים, בכל הגוף, כל הזמן. בכל הגוף מתחלפים תאים, כל הזמן, כל הזמן. עכשיו, כשאדם, הגוף שלו נקי, פירושו, כמו שהסברתי לכם, שאת הטוב של האוכל נשאר, עולה למוח, עולה ללב, מתחלפים תאים באוכל הנקי, והמותרות יוצאים מהמוצא, מצוין, אז נבנה לו מוח מתאים בריאים, נקיים, נכון? אבל אם הגוף שלו לא נקי, אני רוצה שהמותרות שהם צריכים לצאת החוצה, לצאת החוצה פה שוב בשירותים, כן? כן? אז הם נשארים בגוף שלו ועולים למוח. זה שהמוח שלו נבנה, התאים של המוח שלו נבנים ממה? מלכלוך.
כפשוטו, כפשוטו. כפשוטו. אז הוא אומר, אז המוח הוא לפי המזון. וכשהגוף נקי, אז המוח ברור. וזה יכול להוציא משפטי אמת. הנהגות ישרות. אבל כשנידון במותרות, עדי אמונת, עדי פגם אמונת חכמים, אז העולים השנים סרוחים אל המוח, מערבבים, בלבלים דעתו. וזה אינו יכול להוציא משפטי אמת. ואז יוצא משפט מעוקל. כמו שכתוב בחבקוק, רשע מכתיר את הצדיק, כן יצא משפט מעוקל. אני יודע שהשנים סרוחים מסבבים, מקיפים המוח, מבלבלים אותו. זה יוצא משפט מעוקל, בינת משפטים בלידאום, היינו בלבול, בלבול המוחין. בלבול המוחין. מה רבינו הקדוש אומר לנו? הכל לפי האוכל, והאוכל בימה, וזה תלוי באמונות חכמים. רבינו מלמד אותנו שהאוכל לפי אמונות חכמים. יש לך אמונות חכמים? עוד נסביר מה זה אמונות חכמים, כן? תרגעו, אל תלחצו. לא ילחץ, לחייך. אדם יש לו אמונות חכמים, הגוף שלו נקי. מתברץ לאוכל מצוין. הטוב מזין את הגוף שלו, בפרט המוח, שהמוח שלו נקי, והמותרות יוצאים בשירותים. כשאדם אין אמונות חכמים, המותרות נשארים בגוף שלו. כמובן זה גם משפיע על הבריאות שלו. פשיטה. הכל ידוע שכל הרפואה של הבן אדם תלויה באכילה שלו. לכן המוח שלו, עולים למוח שלו ממש, הבן אומר, השערים סרוחים, ככה הבן כותב. נקרא לכם עוד קטן, קטן, ודואג, דואג שחלק על דוד המלך, אולי לא אמונת חכמים, חלק על דוד המלך, שהוא היה צדיק הדור. על זה שלימודו היה מבחינת אלו המותרות, מבחינת הנאמר בדואג, שם איש מעבדי השאול נעצר, מה זה נעצר? היה לו עצירות, לפני השם. הוא שמו דואג, בגלל זה היה דואג כל הזמן. כל הזמן היה דואג. בגלל שלא היה לנו את החכמים. הוא פירש רש"י, עוצר עצמו לעסוק בתורה. כי לימודו היה מבחינת עצירות. מותרות, על זה לא היה מוציא מלימודו משפטי אמת, ורק משפט מעוקל, ועל כן היה דן שאין דוד מלך ישראל ראוי לבוא בקהל השם. יוצא שהוא הקם את התורה, מה שהזל למדו, כתוב לאבום המונים אוהבים בקהל השם, והזל למדו, נכון, המוני שזכור ומואבי שזכר לא יבוא בקהל השם, אבל המונית ומואבית כן תבוא בקהל השם. חזל דקדקו, כי התורה אמרה, הפסוק אומר, סיבה. וחזל ידעו, החכמים שלהם, כן היה להם אמונות חכמים, ידעו לשים את הבירור. אבל הוא לא אמר לא, אין הבדל בין עמוני לעמונית, בין מואבי למואבית, לכן הוא בא מאמונת המואבייה, לכן הוא לא, אסור לו לבוא בקהל השם. זאת אומרת, המוח שלו עקום, שהקם את התורה, שהוא הסביר את התורה ההפך ממה שהחכמים הסבירו אותה, עד כדי כך שהוא רצה למחוק את כל מלכות השם. אנחנו נמצאים היום בתפארת שבמלכות, בסבירה שלנו היום. שהוא רצה למחוק את כל מלכות השם, את כל מלכות דוד, את כל יש האמונה והתפילה והשירות, תשמעות, תודות והודיות. כל האור הגדול שדוד המלך הוריד, משיח צדקנו, משיח צדקנו, הכל רצה. למה? כי לא היה לו אמונת החכמים. אז זה באמת אומר, הרבי יכול בכלל להקם את התורה. מזה אני חוזר ומסביר לכם, כבר אמרתי לכם פעם, ואחר שאני אחדד את זה יותר.
שאלתי שאלה נוקבת. שאלה נוקבת. הרי השם אמת, משה אמת, תורתו אמת. איך יכול להיות, מה, מהילה, מהילה, תורה היא בלימוד המסכים. מה, איך הקדוש ברוך הוא הולך והורג 24,000 תלמידים? שבוע שעבר קברנו תלמיד שלנו, אברך, עליו השלום. אברך שהוא צדיק, ממש צדיק, בועז בן רומיה, עליו השלום, צדיק, ממש צדיק, מתלמידים הוותיקים שלי, וממש צדיק, ומה שעובד השם, איזה מעלות עצומות, ממש מעלות עצומות. ואז כולנו, כל הישיבה, היינו מזועזעים. אז אמרנו, אנחנו אחד, תלמיד אחד קברנו, תראה איך אנחנו מזועזעים. איך היינו קוברים כל יום 1,000 תלמידים? אתה יודע מה זה? 1,000 תלמידים. תלמיד אחד אנחנו קוברנו. ממש היינו מזועזעים ממש. תלמיד, הוא הלך בייסורים קשים, 12 שנה חלה במחלה. הוא סחב. קודם כל, קודם כל, שההתבודדות ותשובות והכל בחיוכים, כל הזמן חיוך וכל הזמן שמחה ואמונה, משהו, ממש צדיק, ממש צדיק. אז ממש, שיר הבא יתומים, אז מה, אז איך? השאלה שלי, שאלה נוקבת. מה זאת אומרת? מה הם עשו התלמידי רבי עקיבא? עבדו עבוד התורה? הם עשו... יש תורה, נכון? תורה, יש תורה. יש תורה. בתורה כתוב איזה עבירות מגיע עליהם מיטה. איזה עבירות מגיע עליהם קרת. איזה עבירות מגיע עליהם מיטה בידי שמיים. זהו. מיטה על ידי סנהדרין, או מיטה בידי שמיים, או קרת. תחפש, תלמד את התורה, תלמד את כל התורה, לא תמצא שבשביל שלא נהגו קבוע זה בזה, מגיע להם מיטה. אז מה קורה פה? יש תורה. אז למה השם הרג אותם? מה יש פה? אז למה השם הרג אותם? שאלה, השם חנן אותי, חנן גם דעת, לומר תירוץ מושלם. ועכשיו שלמדתי אתכם את הסעיף א', בסמך א' יהיה עוד יותר מושלם. אמרתי ככה, אם התלמידים האלו היו תלמידים אצל רב אחר, לא אצל רבי עקיבא, לא משנה איזה רב, כל רב ורב, לא היו מתים. לא רק שאם, גם אם היו עושים עבירות יותר חמורות, היו מרביצים אחד לשני, לא רק לא מכבדים אחד לשני, היו מרביצים אחד לשני, לא היו מתים. לא יודע מה הם עושים, היו בזים אחד לשני, לא היו מתים. כמו שיש גם היום ישיבות, כל הכבוד, שומעים עליהם שלא השלמות של, של דרך ארץ, גם ריבות וגם מחלוקות, לא מתים. אתם תלמידים של רבי עקיבא, אתם תמותו, למה? למה? כי רבי עקיבא דרכו עברה ועוברת התורה עד סוף כל הדורות. אם אתה תלמיד לעצמך, כמו כל ישיבה, מי שאנשים לומדים, לומדים לעצמם. דרכם לא עובד התורה לעם ישראל. הוא אומר לעצמו, כן קלטת, מה שקלטת, מה שהידשת, לעצמך. בסדר. גם אם עושה עבירות פי כמה יותר גדולות, לא האמת. לא האמת, כי לא מגיע לו מיטה על זה. לא כתוב שיש מיטה על זה. על מה שמגיע מיטה, מגיע מיטה, לא היה כתוב. היו עושים יותר ביזיונות, לא רק לא נהגו כבוד לזה, היו עושים, לא יודע מה היו עושים. לא מתים. למה? כי אתה עובד תורה לעצמך. אתה רוצה שדרכך יבוא תורה לעם ישראל? אתה לא ראוי. אתם לא ראויים שדרככם תעבור תורה לעם ישראל לדורי דורות נצח נצחים. לא. אם אין לכם את המידות של התורה, את האמונה שלמה,
את הנקיות בין אדם לחברו, את אהבת ישראל המושלמת, את הענווה, את הוויתור. כתוב הרבה מבי עקיבא, כתוב שהוא מעביר על מידותיו. ואהבת לך, כמו אמר רבי עקיבא, ואהבת לך גם לך, זה כרגע נותרה. אם אין לכם את השלימות, התורה שלי לא תעבוד דרככם. ולא רק זה, לא רק סתם, אלא לפי מה שלמדנו עכשיו, הרי אין לכם אמונת חכמים. ככה הידשתי. אין לכם אמונה ברב שלכם רבי עקיבא, כי אם אין לכם אמונה ברב שלכם, הייתם מסתכלים עליו, מתגעגעים אליו, ורוצים ממש להיות כמוהו, בקים במידות שלו, אז הייתם בקים במידות שלו, וזה, אז לא היה, אז הייתם נוהגים כמו את זה בזה, כי הייתם הולכים בדרך רבכם. אז יוצא שאין לכם אמונת חכמים, כי אתם מאוד דבקים בדרך רבכם, אז מלא שהתורה שתעבוד לכם היא תעבוד תורה מעוקלת, לא תורה ישרה. לכן אני לא, עם כל הכבוד, אני לא, באמת לא מגיע לכם מיטה, אבל מה אני אעשה? לא יכול שאני אעקם, אם אני אשאיר אתכם לחיים, החשבון אומר, אז יעבור התורה מעוקלת, עם ישראל. כי אין לכם אמונת חכמים, התורה שלכם תהיה מעוקלת, היא תהיה לא ישרה, לא תהיה לקרוא למטלה. אתם צלפו את התורה, צלפו את התורה. לכן אין לי ברירה. נכון, על פי חוקי התורה לא מגיע לכם מיטה. אז טוב, אם הייתם לומדים מקום אחר, כל שכן אם הייתם בכלל סתם רק עובדים, לא לומדים, לא מגיע לכם מיטה של כזה עוון. גם אם העוון יותר חמורים, לא מגיע לכם מיטה. אתם רוצים שתלכים אותם בתורה? לכן כל מי שרוצה שהתורה תעבוד דרכו, באמת שהוא יזכה להיות צינור שאתה, הוא צריך להיות בעל אמונה מושלמת, להיות נקי במידות, זך וטהור, כולו אהבה, כולו נתינה, כולו חסד, כולו רחמים, כולו ממש, כולו טוב, כמו משה רבנו כתוב, תראה אותו כי טוב הוא, משה רבנו, כמו רבי עקיבא, אתה רוצה שתורך התורה תעבוד דרכך? שתראה, תעבוד על עצמך טוב, שתראה ראוי שדרכך תעבוד טוב על עם ישראל. צריך שתראה ראוי. וזה הכנה ראשונה לחג השבועות, חג מתן תורה. חג מתן תורה זה הכנה ראשונה. שאדם צריך להכין את עצמו, לבקש מהשם, תן לי אמונה שלמה. קודם כל, מה שכל הזמן אני מלמד אתכם. ובשיעורים האחרונים, אז דיברתי על זה ממש. צריכים לזכור, למה הולכים ללמוד תורה? שנזכה לאמונה. תכלית התורה תביא אותנו לאמונה שלמה. זה דבר ראשון. זה דבר ראשון. כי אמונה שלמה זה פירושו שלמות. אדם שיש לו אמונה שלמה, אז הוא נקי בכל המידות הרעות. והוא מושלם בכל המידות הטובות. יש לו אמונה שלמה. ויש לו שלום בית מושלם, ויש לו דרך מושלמת, כי יש לו אמונה שלמה. מבטר, כי הוא חי את האמונה. עוזר, נותן, מעביר על מידותיו, כי הוא יודע שמי עשה לי השם. כולו רחמים, יש לו אמונה. האמונה שלמה היא מביאה את האדם לשלמות המידות, שאז ראויה התורה שתינתן על ידו, כי יש לו את המידות של התורה, ואמונת חכמים. ואמונת חכמים, אני צריך אמונת חכמים, לא זלזל, ובן כותב, לא זלזל בשום ספר שנכתב, שום ספר להאמין בחכמים. השם כתב ספר דרכו, בטח העולם צריך אותו. אם השם החליט לכתוב דרכו ספר, העולם צריך אותו. הוא לא חולק על שום ספר, על שום... בכלל יש מחלוקת לא שייך אצלו. הוא צריך להיות איש שלום, למה? הוא חי באמונה, יש מנהיג לבירה וזהו.
הוא לא, לא מתעסק בשום מהלוקת בכלל. לכן אמונת חכמים ואמונה בעצמו, אדם צריך שיהיה לו אמונה בעצמו. אמונה בעצמו זה גם אמונה שאדם צריך שיהיה לו. אמונה בעצמו, שאדם יאמין בעצמו, זה גם אמונה שאדם צריך שיהיה לו. דיברתי אתכם מזה, אני לא... יוצא שאנחנו עומדים עכשיו ראש חודש ניסיוון, א' בסיוון היום, יום 5-40 יום לעומר, ואנחנו מכינים את עצמנו, עוד מעט יש 30 ימי הגבלה, כן? לפני מתן תורה, כל שנה ושנה, ויום מתן תורה, שהוא יום גבוה מאוד מאוד. כלל, שאמרתי לכם את זה כל פעם, לפני פורים אמרתי לכם את זה, כל הזמן אני אומר לכם את זה, יש לנו כלל, מהאריז"ל, אריז"ל יש לנו כלל, שאדם צריך לדעת כל פעם שמגיע חג, כל חג שמגיע זה לא תאריך היסטורי, זה לא תאריך היסטורי. טוב, בהיסטוריה, בבא בסיוון, קיבלנו את התורה, אז טוב, אז בכל שנה לזכר לתאריך ההיסטורי, לא, לא, לא. קודם כל צריכים לדעת טוב. שמאז שחשבו בעלת העולם, מהיום הראשון שחשבו בעלת העולם, כל יום ויום הוא נמצא בעולם. אתה חושב שעכשיו היום הזה עבר? מה פתאום? הוא נמצא בעולם היום הזה. היום שיש DVD והכל מוסרט, אז הם יכולים להבין, אולי, השם ברוך גם יש לו DVD'ים. והכל מוסרט, הכל מוסרט, כל העולם מוסרט. ומוקלט. כל יום הוא קיים בעולם. אנחנו, אין לנו עיניים לראות אותו, אבל כל יום קיים. לכן היו צדיקים שביום מתן תורה, ביום, היו רואים את מתן תורה. כי היום הוא קיים בעולם, מתן תורה נמצא בעולם. היו, כל מתן תורה מצולם. עכשיו שאנו, יש היום DVD וזה, פעם אי אפשר להסביר לאנשים דבר כזה. הכל מצולם, מוסרט, כל מתן תורה מצולם. וקיים. הצדיקים שהם קדושים וטהורים, אז ביום מתן תורה הם רואים את מתן תורה. רואים את מעמד הר סיני, רואים את מתן תורה כפשוטו. היו צדיקים שהעידו על עצמם שככה הם ראו. כל שנה הם ראו מתן תורה. לכן שלא תחשבו. אז לכן כל אריז"ל לימד אותנו, מלמד אותנו, שמגיע האג, אל תחשבו שזה תאריך היסטורי, לא. מאיר באותו יום כל האורות שהיה בפעם ראשונה, וכל הקדושות שהיו בפעם ראשונה, וכל הכלים, וכל התיקונים, וכל הבחינות שהיה באותו פעם ראשונה, זה כל שנה ושנה, זה קיים. קיים. לכן, כל אחד יכול לזכות לקבל. זה לא סתם יום שאנחנו עכשיו אומרים, טוב, יום מתן תורה. זה לא סתם יום. זה יום שבאמת, מתן תורה, בעזרת השם, לכן אנחנו צריכים באמת קצת להכין את עצמנו, שנוכל בעזרת השם, בעזרת השם נוכל באמת לקבל מחדש את התורה, שנהיה ראויים ונכין את הכלים, לקבל מחדש את התורה הקדושה. כן, מחדש, מחדש, משתבח שמו לעד. כן. אז באמת, היום היינו אצל השל"ה הקדוש, ברוך השם זכינו. אז השל"ה הקדוש אומר שהג השבועות הוא יום הדין הרוחני, הרוחני של האדם. אני זוכר ששנה שעברה גם אמרתי לכם את הדברים האלה, אבל לא משנה, צריכים לחדש את זה, לזכור עוד פעם. זאת אומרת, יש ראש השנה, יש ראש השנה רגיל, שאנחנו מכירים אותו, ראש השנה. שאז הקדוש ברוך הוא דע את כל בן אדם על כל הגשמיות שלו. אבל בחג השבועות דנים את הבן אדם על הרוחניות שלו. כמה תורה הוא יזכה ללמוד, ולקיים, לדעת, והחוכמה והשכל, והדעת של התורה, וכל הבחינות של עבודת השם, כל הרוחניות של הבן אדם, דנים את זה ככה אומר השל"ה הקדוש, שזה יום הדין הרוחני של האדם. הוא נקבע כל אחד איזו
דרגה יגיע בלימוד התורה. כל עדי, ממש. והפירות שיוציא, וחז"ל אמרו לנו, גמרא אומרת, שבהג השבועות, אז האילנות, דנים את האילנות. וכל בן אדם הוא נקרא אילן, אדם עץ השדה. זאת אומרת, כל הדנים אותו איזה פירות יוציא, שזה החידושים של התורה, המתיקות של התורה. כן, ורבי ברוך מאיר שבוז'י היה אומר, הוא היה דוד של הבן נחמן ברסלב, הוא היה אומר שאצלו חג השבועות, נכון, כתוב שאדם יום הדין, אז יש יראה, יראה. אומר שהיראה שלו בהג השבועות יותר גדולה, למה? כי בראש השנה בסדר, שיראה, אז אדם ידון אותו לכל מה שצריך לדון אותו, לפרנסה וכו', כל מה שצריך לדון, לבריאות, הכל. אחרי שבועות דנים אותו על כל הרוחניות שלו. לכן זה לא, אל תשאירו, לנצל את היום הזה. האריז"ל תיקן לנו שנהיה ערים כל הלילה בליל חג השבועות, ונכון שנשים לא חייבות, אבל בירושלים תהיו כל הנשים ערות כל הלילה. לא חייבות, ערות, תראו, תבואו לירושלים, תראו איך כל הלילה ערים כולם. לילה שכולם הולכים לכותל, הולכים דוד המלך, הולכים שמעון צדיק, הולכים, כל הרחובות מלאים, כל הלילה, שתבא שמו, לומדים. זה לילה שבו קובעים, זה יום, כל החג השבועות, כל הרוחניות של הבן אדם, שלו, של כל בני ביתו. לכן צריכים לנצל את היום הזה. לא סתם חסידים היו נוהגים תמיד בכל הדורות לנסוע חג השבועות לרבי שלהם, זה לא סתם. זה לא סתם. שזה יש עדיין הנהגה שקצת חסידים נוסעים לחג השבועות לאומן. הכל זה לא סתם, כי זה יום ראש השנה הרוחניות. רוצים לפעול שיהיה רוחניות מושלמת, שיהיה... אז כל אחד, גם בבית שלו, יהיה ער כל הלילה וילמד את התיקון של האריז"ל ויעשה התבודדות אותו יום. כולם, הגברים, הנשים, הבחורים, הבחורות, כולם יעשו התבודדות. על מה? על הרוחניות. ממש עולם, היום אתה קובע את הרוחניות שלנו. אנא בן עולם, בבקשה ממך, תרחם עלינו. תכתוב אותנו, תגזור עלינו. שנזכה להיות ממש בתוך התורה הקדושה, בתוך עבודת השם, ידיעת התורה, קיום התורה, האמונה שלמה, המידות וכו'. בנים בני בנים, כולם צדיקים, כולם חסידים, אמן. כולם, כולם. אז כל אחד צריך לדעת שזה יום כזה גבוה שצריכים ממש כל אחד, כן? אז הבעל מאור השמש כותב שכל אחד כפי מה שהוא מכין את עצמו לחג השבועות, מזכך את עצמו, כן, אז לכן הוא יזכה לקבל בחג השבועות את הקדושה של היום, את האור של היום, כן, אז באמת, כן, יש חידוש נפלא ברב הקדוש רבי יצחק מברדיצ'וב, סנגוריה של ישראל, זכותו גדולה אמן. אז ידוע שחז"ל אמרו שביום החופה, יום החופה, שכולם כולם פה יהיו חתנים השנה בקרוב. חתנים וכלות, כולם, כלות, חתנים, כולם, מי שצריך. אז ביום החופה, ביום החופה נמחלים לאדם כל עוונותיו, גם לחתן וגם לכלה. נמחלים כל עוונותיהם, כל עוונותיהם. חלים להם, כל מה נותן, יום החופה. וחג השבועות זה החופה. החופה ש... אז באמת אני זוכר באומן, זכינו, הייתי יושב, קורא את כל ה... יש מישהו כתב כתובה כזאת, שחשבו נתן לנו כתובה, וזה יום החופה. תתן עם הקדוש ברוך הוא. תתן עם הקדוש ברוך הוא, זה יום החופה שלנו. תתן לנו הקדוש ברוך הוא, תתן לנו התורה הקדושה. לכן,
נמחלים לאדם כל עבודותיו ביום חג השבועות לכולם, ולכן זה יום שאפשר לעשות התחלה חדשה מיוחדת מאוד מאוד, כי מה יכול לעקב את הבן אדם עבודות, לכן אדם ינצל את היום הזה בהתבודדויות ארוכות, בתפילות, ימחלו לך כל עבודותיך ביום שקובעים את הרוחניות שלך, להתחזק, להיות ער בלילה ולעשות התבודדות ולהתהנן בפני בורא עולם. הנה עכשיו מתחיל התהלה חדשה, נמחל לנו כל עבודותינו, אז בבקשה ממך. ראיתי פה ש... מה? זה משהו של הרב. תודה, תודה, תודה רבה, אתה מפנק אותי. אני מברך, טוב, מברך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Thank you very much. בואו אתה מפנק אותי, תודה, תודה שאתה שליח של הקדוש ברוך הוא. מפנק אותי, תודה. אז ראיתי ש... כן. מרחלתי. תכף. בקשר למה שאמרתי, רבי אהרון בלז, זכותו הגן לבן. אז היה לו חסיד שידרדר. ירד מה הדרך. ורבי אהרון בזמן... בסעודה של חג השבועות הוא ראה אותו, את החסיד הזה שהתדרדר לגמרי ברוחניות לגמרי, אז ניגש אליו, נתן לו כוס יין ואמר לו, תדע לך שהיום חג השבועות, היום מחלים לאדם כל עוונותיו, היום מתחתנים מחדש כמו שאמרנו קודם, לכן אתה יכול ממש, זאת אומרת, אמרנו שביום הזה אתה יכול להתפלל ממש עם אדם, הרי אדם פגע, כשאדם היה רחוק אז הוא למעשה פגע בקדוש ברוך הוא, פגע בתורה הקדושה, הוא מתנהג לא על פי, פגע הרבה מאוד בתורה הקדושה, פגע ודאי בקדוש ברוך הוא, אבל היום הזה אתה יכול בקלות לפייס את התורה הקדושה, לפייס את הקדוש ברוך הוא, לפייס את התורה הקדושה בקלות, בקלי קלות. למה? כי כמו שאמרנו, שהיום התורה מקבלת את כולם, התורה בחג השבועות מקבלת את כולם מחדש. כל אחד יכול להתחדש, לא משנה מה היה עד עכשיו, כל אחד יכין את עצמו עכשיו, עד חג השבועות, כל יום קצת התבודדויות, קצת תפילות, שביום חג השבועות יעשה ממש התחלה חדשה. ממש ממש התחלה חדשה, ממש. ממש יעשה התחלה חדשה, ממש. ממש, באמת. חזה של ברך. עוד דבר חשוב מאוד שאפשר ככה להתחזק איתו, בעזרת השם, כן, פה סיפור מרבי ישועה מבלז. היה מספר בכל שנה את הסיפור הנפלא על יהודי פשוט שהוא רחוק מתורה ומצוות, שנכנס באחד משלושת ימי הגבלה, אמרנו שבחג השבועות יש שלושת ימי הגבלה לבית המדרש, בכדי לברר דבר כלשהו, וראה את כל האנשים יושבים, לומדים, עוסקים בתורה, בעיון, מתפלפלים, משואלים, בעונים, מתלהבים. והוא פתאום קיבל כזה צמאון, שמה קורה איתי? תראה איפה איזה החור שלך נמצא? תראה איזה אור יש פה? אני גם רוצה ללמוד תורה. אז הלך ליד ארון הקודש, וממש מתחיל להתפלל בפשיטות. ריבונו של עולם, גם אני רוצה ללמוד תורה. אני רוצה להתקרב אליך. אחרי כמה דקות חזר לי לימוד, אז הוא החליט גם הוא שבת ללמוד, והרגיש שנפתחו לו מעיינות החוכמה. כשסיים רבי ישועה את הסיפור, הוציא מארון הספרים ספר גדול עם המון חידושי התורה,
אומר לכולם, אתם רואים? הספר הזה חיבר אותו יהודי פשוט. באמת, כשקראתי את זה, נזכרתי בזה שהם... סיפור של סיפור רב נתן בברסלב. הרבי מדובנה היה מאוד מיוחד, הוא מגיד מדובנה. כל דבר היה מביא משלים, כל דבר, אין. שואל אותו שאלה, אומר לך במשל. מה שהיה, כן, ידוע, ברוך השם, יש ספרים ממנו, שנכתו, מאוד נפלא. ופעם היה באיזה דרשה, אחרי הדרשה ניגש לרב יהודי, אמר לו, כבוד הרב, באמת במוח שלי הבנתי כל מה שאמרת, אבל הלב שלי לא התעורר בכלל. כאילו לא, קיצור אמר, כאילו אמר לו, שמה לא עוררת אותי. הזמנת לי, שמעתי, בסדר. אבל תכלס לא התעוררתי. אז אמר לו משל, שני אחים, אחד גר בעיר גדולה, ואחד גר באיזה כפר קטנצ'יק. אחר שגר בכפר קטנצ'יק, הגיע לעיר גדולה לבקר את אח שלו. בית, היה יום קר, אמר לו, אח, קר, אין בעיה. לקח מפוח, התחיל לרפח באח, בערה האש, תוך כמה שניות בערה האש, כמה 20 שניות בערה האש. ומה שתוך כמה דקות התחמם כל הבית, התפעל, אמר, מה זה, איך, איפה? המכשיר הזה, אתה, יש לך, אבל לא יש לי עוד אחד, אם אתה רוצה כאן מפוח. נתן לו מפוח. יש לי עוד אחד, נתן לו מפוח. הוא היה כולו התלהבות, הגיע לה... הכפר הזמין את כל השכינים, אמר להם, בוא תראו את הפלאים, את הפלאים שלמדתי אצלה שלי. לקח באח, שם עצים, והתחיל לנפח, איפה? נפח, עד היום הוא נפח. שום דבר. אין לו אש ולא כלום. התבייש, אמר, אני אגיע, אני... לאח שלי, הוא נתן לי בטח מכשיר מקולקל. מפוח מקולקל נתן לי. אני, עשה לי בושה. כן, צריך להתבייזתי. הגיע לאח שלו, אתה שהגיע, לא שכח לקחת את המפוע שלו, אמר, תשמע, כבוד אחי, אני מבקש לך, אתה ממש ביזית אותי מאוד. מה ביזית אותך? אתה לי מפוע מקולקל. מה קרה? הוא אמר, באתי לאח, ואני מנפח בכל השכינים, ולקחתי אותם בהתלהבות, שיראו תוך כמה שניות. כלום, לא קרה, לא... שאל אותו, נו, מה שמת? הוא אומר, שמתי עצים, נו, ולא שמת איזה נצוץ, איזה משהו, איזה גאלת, ולא שמתי. הוא אומר, אם אין גאלת, זה עזור מפוח. ואין נצוץ, איזה גאלת. זה המשל. אז זה מה שאמר, זאת אומרת, אותו, בגיל מדומי, אמר לאותו אחד, אני ברור שמפוח טוב, אני מצליח לעורר את כולם. אם אתה לא תעוררת, לך אין נצוץ. אין לך נצוץ, אין לך... סיפרו את הסיפור הזה לרב נתן מברסלב, רב נתן לא קיבל את זה. לא מצא חן בעיניו הדבר הזה, אבל אין דבר כזה. כל יהודי שבו ניצוץ, ויש לו שלהבת גדולה מאוד. כל יהודי, אין יהודי שאין בו ניצוץ. אין יהודי שאין בו שלהבת עצומה שיכולה לבעור ולהביא את כל העולם כולו. ולכן כשקראתי את הסיפור הזה, אני יהודי פשוט הזה שמה? הוא מת פתאום. הוא ראה שכולם לומדים, והוא רחוק בכלל מכל התורה, הוא רק עסוק כל הימי ה... אז התעורר לו רצון. התעורר לו רצון, והלך וצעק לשם, בלעד הרוקות, מתחנן לפני בעולם. תחם עליי. זה בדיוק מתאים עכשיו הכנה להג השבוע, שאמרתי לכם שזה הזמן, מבקש מהקדוש ברוך הוא, אין, אני ממש תגזור עליי. על הרוחניות שלי, שאני אזכה לעסוק בתורה, ביראת שמיים, בקדושה, אמונה שלמה, מידות נפלאות. תגזור עליי, זיווג מיד, ילדים צדיקים, כל... ראש... חג השבוע זה זמן לפעול ישועות. אז
אז כמו היהודי הזה, כל אחד יש לו ניצוץ. קרב לטנן אמר, אין דבר כזה. אז צריך לעורר לו את הרצון, מספיק שהרצון, תעורר לו את הרצון, כבר יתעורר ניצוץ אחר כך. ולא רק ניצוץ גם של הבט, תעלה מאליה. כל אחד צריך ממש, כל אחד יש לו ניצוץ, אבל יגיד, לא, אני רשע, אני נפלתי, שטויות, הכל. את הכל יצרה. אתה החלטת, אתה, כל התשובה של הבן אדם תלויה בנקודה הזאת. שאדם צריך להחליט, אני לא יודע מה היה עד הרגע הזה, אני מתחיל מהתחלה. ולא אני אומר את זה, אבן הברסלב אמר שהוא עצמו בעצמו, היה עושה ביום אחד כמה פעמים להתחלה הדלשה. אם אדם לא מוכן לשקוע את העבר שלו, הוא לא יכול לחזור בתשובה. אם הוא לא מוכן לשקוע, לא אומר, טוב, וניסיתי, ונפלתי, והטעתי, והביתי, ופשעתי, ונפלתי, וניסיתי, עזוב, הכל דמיונות. כל מצווה שעשית היא קיימת לנצח נצחים. כמו ששבוע שעבר הצבעתי, נפלא מאוד. והעבירות נמחלו לך, כפשוטו נמחלו לך. בחג השבוע מגיע, נמחלו לך כל עבונות. בחג השבת, כל שבת נמחלים לאדם כל עבונותיו. אדם שומר שבת, נמחלים לו כל עבונותיו. כל שבת נמחלים לו כל עבונותיו. זו גמרא מפורשת. כל שבת נמחלים. אתה לא, אתה לא, אתה לא. שר עם הזיכרונות. שר עם הזיכרונות ואתה, זה יצרה. לכן אני קורא, לכן אני קורא לעבירה לשון עבר. כל העבירה בגלל שאני ממש זוכר את העבר. אין לי עבר, שום עבר. אני עכשיו, נמחלו לי כל המונותיי ואני אתחיל מהדש. ואפילו אדם לפעמים יצרה, אומר לה, אולי תיפול. מה אני פול? מה בא לי מהדש? עוד פעם מחלו העבונות שלי. המצוות לא מחלו אף פעם, נצח נצחים. שום מצווה כמו שהסברתי שבוע שעבר. כל מצווה קטנה ביותר היא נצע הנצחים שלך. אין נצע הנצחים שלך. נצע הנצחים. אין מי שיגע בה. והעבודות נמהלים. כל הזמן נמהלים עבודות. באת לשיעור, בשיעור, כל מי שבא לשיעור הזה, כל פעם שבא לשיעור הזה נמהלים לאדם כל עבודותיו. נמהלים כל אדם יוצא מהשיעור הזה נקי. אתה בא שיעור, נמחלים לך, אתה בא לשבת, נמחלים, חג השבוע, יש כל הזמן, אתה הולך לברית, נמחלים כל עבודתך, כל הזמן יש, כל הזמן. עכשיו בך ידע, כי הוא ידע, הוא ידע את המצב שלנו, שאני לא רוצה לחתור, אבל יש לנו צרה שהוא מתגבר עלינו, אחרי זה הוא רק עשה לנו, בסדר, מתגבר עליך, אל תתבלבל, נמחל לך, תתחיל מהדש. אתה, אדם לא מוכן למחול לעצמו, אדם לא עודף את עצמו, זה הצרה הכי גדול. אתה לא מוכן למחל לעצמו, אתה מודע לעצמו. כאשר מחל לך, תעשו את... אין, לא ידע כלום, עשיתי, מחלו לי כל עבודותיי. שבת, אני עושה עוד פעם את ההתחלה הדשה. ואני עוד פעם לומד, ועוד פעם עושה שעת בודדות, ועוד פעם מצוות, ומברך, ושמח. והמצוות לא הולכים לאיבוד, שום דבר לא הולך לאיבוד. הכל נאסף לך. הכל, כמו שאמרתי, בהלוויה, אמרתי, שהוא הלך בעשירות גדולה, לקח איתו עושר גדול מאוד, עשירות עצומה. אז לכן כל אחד יתחזק, וכמו שאמרנו שאין, כל אחד יתחזק, חג השבועות, באה אלינו טובה, שלושת ימי הגבלה עכשיו, ומתחילים ביום שני שלישי, כן, ואי זה כבר החג, נכון? ואי זה כבר החג, כן, נכון. אז ראשון, שני, שלישי, נכון, ראשון, שני, שלישי זה שני, עכשיו א', ב', נכון, ראשון, שני, שלישי. ראשון, שלישי, שני, זה שלושה ימים, שלושה ימי הגבלה, שזה שלושה ימים שהם הכנה לתורה, והם גבוהים מאוד מאוד, לא אומרים את ההנון, ממש, ואחר כך יש לנו את חג השבועות, בשישי בסיוון, בכל עד יתחזק, לעשות על ההדשה, לשקוע את כל העבר שלו, לעשות על ההדשה, לא נשאר, אין לי עבר. מגיע לי מזל טוב, הרגע נולדתי. כמה אדם צריך כל הזמן להגיד, מגיע לי מזל טוב, כן? מה קרה בו? השנייה הרגע זו... תראה, לא יודע כלום, לא מעניין אותי מה שהיה עד עכשיו. אני יודע שהרגע נולדתי, ועכשיו אני רוצה לדבק את עצמי לשם, רוצה להתקרב לשם, רוצה לעבוד לשם. הרגע נולדתי, ואת השם ברך. אז כל אחד יתחזק, אשרינו על התורה הקדושה המתוקה שיש לנו, אשרינו השתבש מולעד. מתוך חלקנו השתבשנו לעד, מודים לה' ברך,
הכל הטוב שהוא נותן איתנו. אני אומר לכם, אמרתי לך שבוכו, אני אומר לך שבוכו כל הזמן, בוא שלם, איך אתה מייפה את העולם שלך? כל הזמן אתה מייפה אותו, בונה אותו, מייפה אותו. איזה בניינים, איזה קשרים, איזה ממש, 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 איזה גינות. כל הזמן אני אומר, מסתכל, שבוכו, איך אתה מייפה את העולם? בגשמיות, גם רוהניות. עכשיו הייתי בתלמוד תורה ש... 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 שיש לנו באלעד, איך מתפתח, אפשר להבין את זה, מה הישיבה שלנו בביתה, כל הזמן, הכל הולך וגודל, ברוחניות, בגשמיות, העולם הקדושה גודל, לא צריכים להתבלבל, החושך ייעלם, אין לו קיום, החושך אין לו קיום, האור הוא יישאר לעד נצח נצחים, אל תתבלבלו שיש היום החושך, אין לו קיום. יאללה, כאילו, מתפללים שכל עם ישראל יזכו להיות דבוקים בתורה. אבל בעוד אחד ידבק, בעוד אחד. הקדושה רק תלך, הקדושה כל הזמן תרחיב את גבולותיה, כל הזמן תגדל, תרחיב את גבולותיה. לא יתבלבל, תחזק בשמחה, אשרינו.